נוטבוק LM מחברת דיגיטלית המאפשרת לארגן ולערוך מידע בצורה קלה ונגישה, המחוברת למודל שפה מתקדם. כמו GPT-4, גם כאן מדובר במערכת חזקה, המסוגלת לאבד נתונים באופן אוטומטי ולסייע במשימות רבות, כמו ניתוח טקסטים, סיכום תוכן וחיזוי מגמות על בסיס המידע שהוזן. היתרון במודל עבודה כזה הוא ליהנות מהיכולת של הבינה לנתח מידע ולהפיק תוצר אינטגרטיבי ממספר מקורות מבלי לקחת סיכון של שימוש במקורות בלתי מהימנים או ממידע מומצא. היתרונות של הנוטבוק LM, שזהו כלי שמותאם לשפה העברית, מאפשר שימוש במקורות מהימנים לפי בחירת המשתמש, מבצע אינטגרציה על פי הנחיות שניתנו מראש, ושומר את העבודה במחברות וירטואליות להמשך עבודה. שלבי העבודה. השלב הראשון הוא הגדרת המשימה, כלומר, כתיבת סיכום על הקשר בין הטקסונומיה של בלום לפיתוח משימות הוראה והערכה באמצעות בינה מלאכותית יוצרת, אשר מקדמות חשיבה מסדר גבוה. השלב השני הוא חיפוש מקדמי בגוגל של מקורות מהימנים ביחס לנושא, במטרה לשפר את איכות התוצר על פי המקורות ממנו הוא ניזון. אז בחרתי 5 מקורות. הראשון הוא הגדרת הטקסונומיה של בלום בוויקיפדיה, השני הוא אתר המרחב הפדגוגי של עובדי ההוראה, השלישי מאגר הידע של מכון מופת, הרביעי קבוצת הפייסבוק של בינה מלאכותית בחינוך ואקדמיה, ומסמך של המחלקה לקידום הוראה באוניברסיטה הפתוחה, על רמות חשיבה וסוגי שאלות על פי הטקסונומיה של בלום. שלב שלישי הוא יצירת דוגמה הכוללת ראשי פרקים ומבנה רצוי של טבלה. מכיוון שיש לי כיוון עקרוני לגבי מה אני רוצה שהסיכום יכלול ואיך תיראה הטבלה, יצרתי מהן דוגמה לנוטבוק על פי הייעוצב התוצר הסופי. ופה היתרון הגדול, היכולת להתוות את המבנה כאשר העבודה הקשה של ליקוט המידע והאינטגרציה שלו לתוך הטבלה נעשית תוך דקות באמצעות הנוטבוק. אז יצרתי פתיח וטבלה המורכבת מכל העמודות שמופיעות במסמך שנקרא רמות חשיבה וסוגי שאלות על פי הטקסונומיה של בלום, פלוס עמודה נוספת של הצעה למשימת לימוד באמצעות כלי בינה מלאכותית. השלב הרביעי הוא כתיבת הפרומפט. צור הסבר על הקשר בין הטקסונומיה של בלום לפיתוח משימות הוראה והערכה באמצעות בינה מלאכותית יוצרת, אשר מקדמות חשיבה מסדר גבוה. אנא אקפד על כתיבה תמציתית ושיטתית מתוך המקורות שהעליתי לפי המבנה הבא. מהי הטקסונומיה של בלום, מטרותיה, הנחת היסוד, וטבלה המתארת עבור כל רמת חשיבה את הנתונים הבאים. מטרה, פעולות הלמידה, סוגי שאלות, מאפייני התשובות, ופעילות למידה המבוססת על כלי בינה מלאכותית. תוכל להשתמש במבוא שיצרתי ובמקורות שהעליתי. השלב החמישי הוא יצירת המחברת ומתן שם למחברת. השלב השישי הוא העלאת מקורות כקישורים או כקבצים. כאן כל המקורות הם קישורים. ובשלב השביעי, העתקת הפרומפט שכולל את המבנה והטבלה הרצויים כרפרנס, ולבסוף לחיצה על כפתור הביצוע. אז מה שהתקבל זה סיכום תמציתי וטבלה מלאה בפורמט שביקשתי. אני יכולה כמובן לעבור על התוכן ולבקש מהנוטבוק לבצע משימות שיפור ספציפיות. התוצר שקיבלתי כולל הפניה למקורות המידע וניתן להעתיק אותו במלואו למסמך אחר על ידי לחיצה על כפתור ההעתקה. מה שיפה הוא שהמחברת נשמרת עבורי בצורה נגישה להמשך עבודה בכל פעם שאני אכנס לנוטבוק LM.